אין לי ספק שאירוע כזה יתרחש בעתיד גם, לצערי הרב. אני רוצה להגיד לך משפט הרבה יותר חד משמעי. כן. מי שרוצה להנהיג היום את המרכז שמאל במדינת ישראל, צריך לקחת בחשבון שסיכוייו להירצח מאוד גדולים. למה אתה אומר את זה? אם הוא לא יחשוב כך, הוא לעולם לא יגיע באומץ לבצע את המהלכים. אם יקום היום יצחק רבין לתחייה, כן, וינהיג את מדינת ישראל באותן עמדות, הוא ירצח שוב.